תחשו לי גם שהערב הזה תצאו מפה עם כלים. אתם מבינים מה אני אומר? בסדר, צחוק, צחוק, יאללה. אני רוצה אבל לתת לכם כלים, ובעיקר כלים לזוגיות, אז תפתחו את ארגז הכלים של הזוגיות. הנה כלי ראשון. משהו מציק לכם בביחד שלכם, אל תטטו מתחת לשטיח. שבו באותו הערב ביחד, ותראו טלוויזיה. רק אל תראו את הסדרה הרומן. מישהו פה ראה הרומן? כן, בטח, זה... אוקיי. אני אסביר מה זה הרומן, זה לא כזה מסובך. זה גבר נשוי שמנהל רומן עם מלצרית צעירה יותר, ואנחנו רואים את הסדרה הזאת, הרומן, ואני מרגיש שנהיה מתח בסלון, ושלירון מעבירה לי מסרים דרך הסדרה. זה כזה... טוב מאוד שהיא לא נותנת לו להיכנס הביתה. אני גם הייתי מחליפה מנעולים. מה זה לבגוד? מה זה לבגוד? אתה רוצה להיות עם אחרות? תקום ותעזוב, תקום ותעזוב. אני אומר לה, מי לקום ולעזוב? אני לקום ולעזוב? מי לקום ולעזוב? והיא אומרת לי, עכשיו הוא גם רוצה לראות את הילדים החצוף הזה, שילך, שישן אצל המלצרית שלו בפלורנטין. לא, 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 מאמי, על מה את מדברת? היא לא בפלורנטין בכלל. והיא אומרת לי, אתה בכלל תסתום את הפה אחרי מה שהוא עשה בפרק הזה. בקיצור, אני לא רוצה לעשות לכם ספוילר, אני רק אגיד לכם שבעונה השנייה, אני כבר ישן על הספה בסלון.